מכבי חיפה, ומהצד השני הקבוצה מנס ציונה, בין שתי קבוצות עם מטרות שונות לגמרי, אבל כבר ראינו שקל זה לא יהיה למכבי חיפה, היא זוכרת מה היה כאן בגבי המדינה. בואו נראה עכשיו את צולל יחימה, המסירה למבוקה, מבוקה מקפיץ! זה עוד לא נגמר, עכשיו ניסיון של נטע לוי! ולא היה רחוק! אבל בואו נראה קודם כל את ההתקפה הזו, עכשיו השאיטה קדימה של מזו בתוך הרחבה, מעביר כדור רוחב! והצלה מהקו, זה עוד לא נגמר! וזה הולך החוצה, נס ציונה עם הזדמנות יוצאת מן הכלל! בואו נראה את שרי, יניף את רגל שמאל, לא יכול לבעוט מכאן, יניף את ימין! נס ציונה מבצעת שם עבירה, ויהיה כאן כבר כרטיס צהוב לדעתי. זה כרטיס צהוב, אבל תכף אנחנו נראה אם הוא יוציא לו כל כך. צהוב. אדום! או-או! או-או! אליאס מקבל כרטיס אדום. סולליך. עושה סיבוב יפה, יכול לקחת את הביתה, נותן כדור לשרי, והכדור הזה לא במסגרת. היה צריך לחפש את הפינה הרחוקה. הנה כדור הקרן, והנגיחה הזו נוחתת על המשקוף. מבוקה, אשכנזי, נטע לוי, הכניס כדור עכשיו לשרי, שרי מצליח לעבור, והצלה גדולה של גלאזר. בואו נראה עכשיו את אשכנזי, מקפיץ את הכדור לפינה הרחוקה, והנה השער הראשון! 1-0 למכבי חיפה. דן סיינסבורי הוא זה שנוגח מקרוב. זו מסירה רעה של גלאזר, ועכשיו תורו של רוקביצה, והוא לא צריך הרבה כדי לכבוש. דקה 71, שערו ה-13 העונה של ניקיטה רוקביצה, שערו ה-50 בכדורגל הישראלי במסגרת הליגה. 2-0 לחיפה. בואו נראה כמה מהר הם יכולים לצאת קדימה, והנה ההזדמנות של שואה, והנה לך 3-0 למכבי חיפה. ירדן שואה. וואד עם כדור נהדר, חזיזה מוריד, והנה לך 4-0 של אופרי ארד, וחזיזה עם שני בישולים מאז שנכנס כמחליף, יש לו כבר 7 בישולים העונה. 4-0 למכבי חיפה על נס ציונה.